שלום לכולם. דיברנו בפעמים הקודמות על העניין של רוח הקודש, שבעצם השאיפה הפנימית של כל אחד מאיתנו זה לזכות להגיע לרוח הקודש, ורק חיים יהודיים מתוך רוח הקודש זה חיים מלאי סיפוק והתלהבות והתעוררות וכולי, שזה בעצם מה שכולנו מחפשים. בעצם לפי מה שרבנו מסביר, אז רוח הקודש זה מין רוח הבאה מקודש, זה שכל עליון שנשפע לאדם ללא שום הקדמות. ושאדם פתאום יודע דברים לא כתוצאה מהקדמות ולימוד שהוא למד בכיוון, אלא במין ידיעה שניתנת לו מלמעלה. אבל בכל מקרה, איך שלא יהיה, הכלי שאיתו אנחנו עובדים כדי לקבל רוח הקודש זה השכל. מאחר רוח הקודש הזה זה שכל עליון הבא מקודש, והכלי שהוא צריך, לשכון בו זה השכל שלנו, הפרטי. וממילא, כשרוצים לזכות לרוח הקודש, אז צריך הכנה שהיא קשורה אל השכל. ובעניין של השכל, יש איזושהי טעות שכולנו שותפים לה. מאחר והשכל, המוח, זה איבר נסתר, אנחנו לא רואים אותו, יש לנו איזו מין טעות מובנית כזאת, כאילו שאין לנו קשר ישיר אל המוח. אין לנו קשר ישיר אל השכל. את הטעות הזאת, על הטעות הזאת אנחנו נדבר היום. בעצם למוח יש פתחים. ויש לנו קשר מאוד ישיר אל המוח שלנו ואל השכל שלנו דרך הפתחים הללו. יש שבעה פתחים אל המוח, שתי עיניים, שתי אוזניים, האף שיש בו שתי נחיריים, והפה. והפתחים האלו הם הקשר הישיר שלנו אל המוח. ודרכם אנחנו יכולים בעצם לקבוע אם המוח שלנו יהיה מוח ראוי לקבלת רוח הקודש, או שחלילה הוא יהיה מוח שנשאר שקוע בבלי העולם הזה ובבלבולים ובתסכולים, וכל הכוחות המחשבתיים המדהימים שיש לנו יהיו מנוצלים לאשליות. כי הרי האדם הממוצע, רוב המחשבות שלו, המוח כל הזמן חושב, האדם כל הזמן חושב, רוב המחשבות שלו הם או על דברים שהיו, שאין להם שום משמעות, או על דברים שהוא חושב שיהיו, שרובם המכריע לא יקרו לעולם. ונמצא שהוא מבזבז את כל כוחות השכל שלו על כלום. ועם כל זה, ככה מובא בספרי המדע, שאנחנו מצלים אחוז מאוד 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 קטן מהיכולת השכלית שלנו. אז אם כן, אנחנו רוצים ללמוד, למלות את השכל שלנו בדברים הנכונים, ולא בדברים של מה בכך, ובמקביל ללמוד, לנצל אותו, שהוא יהיה מפוקס מטרה, שהוא יפעל לכיוון שאנחנו רוצים ולא יתפרע בלי שום שליטה. אז מאחר ואלו הפתחים שקשורים אל השכל, אז רבנו מסביר לנו מה העבודה. העבודה שלנו היא בעצם לקדש את הפתחים הללו. לקדש זה נשמע מילה כזאת גדולה ומפחידה. אבל זה בעצם רבנו רוצה ללמד אותנו איך להתנהג עם כל אחד ואחד מהפתחים האלו. הפה, העיניים, האוזניים והאף, וכשאדם זוכה, אז האיברים האלו הם מעוררים את רוח הקודש. שימו לב, לפעמים חושבים שרק שמירה על האיברים האלו זה כזה כמו בשב ואל תעשה, כביכול שהברירה המועדפת הייתה אם היינו יכולים לא לראות כלום, לא לשמוע כלום, לא לדבר כלום ולא להריח כלום. זה לא. הבן אומר שכשזוכים, אז האיברים האלו הם המעוררים את רוח הקודש לבוא. אז נתחיל לדבר על האיברים הללו. אז האיבר הראשון, שהוא לא, הוא לא סתם הראשון שאני הולך לדבר עליו, הוא גם הראשון, הראש והראשון לכולם, וזה הפה. רבן אומר שיקדש את פיו פירושו להיזהר שלא יוציא דבר שקר מפיו. להיזהר שלא יוציא דבר שקר מפיו. העניין הזה של להוציא דבר שקר מהפה, יש בו המון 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 רמות. זאת אומרת, בוודאי שהעבודה הכי בסיסית זה שאדם לא ישקר. לא ישקר באופן הפשוט. יש הרבה אנשים שהם משקרים כדי להימנע מסיטואציות לא נעימות, או בכדי להאדיר את עצמם, או להוציא את עצמם יותר מוצלחים ממה שהם חושבים שהם באמת. יש כל מיני סיבות שאדם משקר. אבל גדר האדם זה שפיו וליבו יושבים. שאדם לא ידבר בפיו דבר שהוא לא אמת. בעזרת השם, בשיעור הבא אנחנו נאריך יותר בעניין הזה של קדושת הפה, על כל הבחינות שקשורות בו.